אתם יודעים לארגן את זה בצורה מאוד מאוד נכונה, החלק של התזונה, החלק של האימון, והזום אפשר לי גם לעבוד באותו יום, וגם להתחבר ללימודים ולא לבזבז זמן נסיעה וכאלה. אז זה מבחינה טכנית. וממה שאני קיבלתי באופן אישי, אז אני אתחיל שלא הכרתי את עולם האימון בכלל, זה היה לי חדש, ידעתי שיש דבר כזה אימון, לא נגעתי בו מעולם, הכרתי את עולם האימון ולמדתי המון, אפילו הייתי מופתעת מעצמי איך קרה דבר כזה שלא הכרתי את זה לפני. אז אני יכולה להגיד שאני משתמשת בזה גם בחיים שלי, האישיים, הפרטיים, גם בעבודה, וזה מאוד מעשיר. אני בן אדם לא של שאלות, אלא של תשובות, ולמדתי לשנות את הגישה, להיות בן אדם שיותר שואל ויותר מקשיב. אני בטוחה שאני בתחילת הדרך, זה באמת ההתחלה, אבל זה מאוד עוזר לי באופן אישי. לגבי התזונה, השיעורים של התזונה מאוד מאוד מעשירים וגרמו לי באופן אישי לגירוי ללכת, לבחון, לבדוק, לשמוע, ליישם. אז אני מאוד מודה לך גם דפנה על שיעורי התזונה. השיתוף פעולה ביניכם הוא כל כך ראוי לציון, לא סתם כולם מציינים את זה. שיתוף פעולה מדהים ומעשיר ומפרה. אז תודה לכם על קורס מרתק, ואני אשב בהחלט בבית, אעבור על הכל, אתעמק יותר. נתתם המון המון כלים שצריכים ככה להתאמה בנו. תודה רבה.